היי, מחווה לדונלד טראמפ על ההישג האדיר שהביא לעם ישראל. תודה, תודה, תודה. ויש כמה דברים שלמדתי מדונלד טראמפ. אני אמנה פה 5. אחד מהם זה זימון מציאות. 2, קביעת מטרה כולל תהליך. 3, זה עשייה. 4, זה חזרתיות. ו5, והכי חשוב, אמונה שהכל יצא לפועל. וכמה מדויק זה היה. היי, אני חנה שטרן, מובילה להצלחה במימוש הפוטנציאל. המסר הזה פונה לאנשים שלא מרוצים מאיפה שהם נמצאים היום בתחום התעסוקתי, או למדו משהו, וזה פשוט לא זה. ויש לי ערך כאן לתת במסרון הזה. צאו להליכה קצרה. תחשבו על מה כן הייתם רוצים בחיים שלכם. איך הייתם רוצים שהדרך לעבודה תיראה. איך הייתם רוצים שתוכן העבודה יהיה. איזה אנשים מקיפים אתכם. מה יש אפילו בנוף שאתם רואים מסביב. ואיך אתם מרגישים בסוף יום עבודה. תחשבו על זה. תחזרו הביתה. תרשמו את הדברים בכתב יד. כאילו הכל קורה לכם במציאות עכשיו. למה? זה נקרא זימון מציאות, וזה מה שדונלד טראמפ עשה. ואם אתם מתברברים מכל מיני סיבות וקשה לכם לדמיין, אני כאן. אני יועצת קריירה, אבל לא רק יועצת קריירה עם כלים מבחוניים מדויקים, אלא גם יועצת לחיים טובים. אז תודה ונשתמע.